50K לפח, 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 50K לפח 10, 20, 30 ו-40 50,000 שקלים חדשים לפח הולכים חמוצים, מלוכים ותביא גם פיצוחים במשפחת ברניסים נשחטים ולא בוכים על כסף שנשפך ישר לתוך הפח משתגר כמו פגז אנושי מתוך תותח הזמן נמרח בתור ממרח תבוא אחר כך כי כרגע אני נח חיים רקב אחותך שאלה אותי מה אני עושה בערב אמרתי לה שתבוא לישב בסוף זכלה כדי למצוץ ידיד של רכב חירי המפורקת בשטרות ירוקים דולרים לירות סטרלינג וגם יורו בפנים מה לעשות אם כל הכסף לא מבין עניין של עיקרון אני לא משלם על מין מביא ירוק נדיר ומתרחק מקוקאין נציג מול משטרה אני נראה הכי תמים אשכנזי מבית טוב שלא עושה סמים אני רוצה שתבואי ולעשות לך נעים 50K לפח, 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 50K תל אביב היא בירת החמורים כולם נקראים ונשחטים שם בדרכים זה לא מעניין בכלל כמה אתם מרוויחים כי למרות החיוכים אני יודע שבפנים אתם לא שמחים כסף, כסף, זהב, זהב טונה, טונה תקנה עכשיו אחי המניות הולכות להתרסק והגרזן לא מתאפק במקום להתנתק אותך משהי מוחק השוק משקשק עוד נוכל מפלטק מנצל את התמימות שלך ובתחת מנקנק אותך העיקר הוא מופיע בשיטי חוצות עם חולצות מגועצות שיניים נוצצות בתת מודע שלך עכשיו רצות מחשבות מפוצצות אתה לא מבין שהכל שריפות 50K לפח, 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 50K שקל לשעה, יש לך 4 שעות, יש לך 4.20 80 שקל היום